מה שאנחנו רצינו לראות, לקרוא, זה איך החוויות של העולים, אנשים שלא נולדו כאן, אבל החליטו לחיות פה בירושלים. Alors moi j'ai choisi une histoire, au début ça se passe dans un bus et après on arrive au Kotel Amaravi, un lieu que tout le monde connaît, que toutes les communautés même connaissent si on peut dire. Donc je suis parti d'une histoire vraie et après j'ai romancé un petit peu. 21 histoires de jeunes à Jérusalem, c'est le thème d'un magazine que la mairie de Jérusalem va publier, magazine Fanzine. Et à cette occasion, un événement sera organisé à Jérusalem mercredi. Et pour en parler, nous sommes avec Arik Chaimimovitch. Arik, shalom. Shalom לכולם, מה שלומכם? Et Ariel Kosolov. Ariel, shalom. Bonjour. Alors, Arik, vous êtes responsable de Connect Jérusalem, à la mairie de Jérusalem, donc. Est-ce que vous pouvez nous expliquer ce que c'est Connect Jérusalem? טוב, שלום לכולם, שמי אריק חיימוביץ' ואני רכז קונקט ירושלם. קונקט ירושלם זה פרויקט משותף של רשות העלייה והקליטה במרכז צעירים. זה אומר בכמה מילים שאני עובד גם בבית של הצעירים הירושלמים, שזה מרכז צעירים, וגם בבית של העולים הירושלמים, שזה רשות העלייה והקליטה. בכמה מילים במרכז צעירים מה שאנחנו עושים זה לתת מענה לצעירים הירושלמים מ-18 עד 40, בעיקר בכמה תחומים, בתחום של קהילה, גם בקריירה, גם בעורבות חברתית וגם תרבות בפנאי. אני בעיקר מתעסק בתחום של עולים צעירים, ואני נותן מענה לעולים מ-18 עד 40 בתחומים האלה. Vous avez décidé de publier un magazine avec 21 histoires de jeunes à Jérusalem. Ce magazine s'appelle Fanzine. Est-ce que vous pouvez nous expliquer d'abord qu'est-ce que c'est Fanzine? כן, פנזין, אולי בכמה מילים, פנזין זה מגזין, זה שילוב מילים באנגלית. פנסין בא מהמילה מגזין, וגם מהמילה פאן, שזה כמו מישהו שמעודד. אז זה מגזין בתחום ספציפי, לפעמים בתחום של תרבות. במה שאנחנו עשינו בקונקט ירושלם לפני כחצי שנה, קצת יותר, עשינו קול קורא לעולים חדשים צעירים שגרים פה בירושלים, כדי להזמין לכתוב סיפורים מבוססים על חוויות ירושלמיות. מה שאנחנו רצינו לראות, לקרוא, זה איך החוויות של העולים, אנשים שלא נולדו כאן, אבל החליטו לחיות פה בירושלים, איך החוויות שלהם פה בירושלים. Alors, vous avez demandé en fait à des Olim d'écrire des histoires de leur quotidien à Jérusalem. כן, זה מה שעשינו, באמת קיבלנו הרבה סיפורים, וביקשנו מהם לכתוב בשפת האם שלהם. לא רצינו שהם יכתבו בעברית, כי רצינו לבדוק מהם הפרספקטיבות של העולים כשהם כותבים בשפת האם שלהם. איך מישהו דובר צרפתית כותב על ירושלים, איך מישהו דובר רוסית כותב על ירושלים, בלעשות פנזין רב לשוני בין כל השפות של העולים, או רוב השפות של העולים פה בירושלים. בסוף יש לנו פנזין מאוד מאוד מעניין עם 21 סיפורים, ששם אנחנו יכולים לראות את המגוון בירושלים, לא רק לפי השפות, אלא גם לפי הפרספקטיבות שיש על ירושלים. Alors, Ariel Kosolov, qu'on connaît bien ici à Kalita, il faut signaler. Comment toi tu es arrivé à ce magazine et à écrire en fait pour ce magazine, à participer donc à ce projet? Je pense que c'est un ami à moi qui m'a envoyé l'annonce que publiait donc la mairie de Jérusalem sur cette fanzine. Donc j'ai reçu le mail assez rapidement avant la publication de la fanzine et je me suis décidé à écrire un petit texte sur Jérusalem. Est-ce que tu écris de manière générale? J'écris complètement, oui, souvent. D'accord. Alors donc, et là le sujet qui a été demandé, c'est un peu ton quotidien à Jérusalem. C'est un peu vaste comme sujet. Qu'est-ce que tu as choisi? Quel était ton ressenti? Alors moi j'ai choisi une histoire qui se passe dans un bus. Au début ça se passe dans un bus et après on arrive au Kotel Amaravi, un lieu que tout le monde connaît, que toute la communauté, toutes les communautés même connaissent si on peut dire. Donc je suis parti d'une histoire vraie et après j'ai romancé un petit peu. Mais c'est quelque chose que j'ai vécu. J'ai compris qu'on ne pouvait écrire que des choses que l'on vivait au moins un petit peu.
Et c'est quelque chose qui était important pour toi d'écrire par rapport à ton vécu, ce que tu vis à Jérusalem au quotidien. Oui, complètement. Je pense qu'on a tous un petit côté, quand on est à Jérusalem, on a un petit côté spirituel. Et cette histoire, c'est vraiment... peut-être je vous la lirai. Oui, tu nous as donné un peu de curiosité là. On est un peu curieux de savoir un peu ce que tu as écrit. Alors, si tu veux nous lire cette histoire. L'histoire s'appelle « Un jour de plus ». Un jour de juillet, je vais en bus au Kotel. Il est bondé, normal, c'est l'heure de pointe. Un jeune homme d'une trentaine d'années monte. Au début, je ne le vois que de dos, mais quand il se retourne, je me rends compte qu'il souffre du syndrome de Down. Le conducteur du bus sort de son habitacle et se rapproche d'un homme assis sur une place en avant de l'autobus. Le chauffeur se penche vers le monsieur et lui chuchote de bien vouloir laisser sa place, en veillant à ce que le jeune homme handicapé ne l'entende pas. D'une discrétion sans égale, ce geste que personne ne voit me semble être un miracle. Je me sens à l'abri dans cette oasis d'humanité que constitue notre bus. Je descends au prochain arrêt, la Porte des Lions. Arrivé devant le mur, mon regard se pose sur les gens qui prient. Les chassidim redoublent de gestes sophistiqués, comme pour se donner du courage. Les touristes qui viennent de Tel Aviv sont aussi là, le short mouillé, les sandales pleines de sable, la kippa du Western Wall Foundation s'envole. Il y a ceux qui viennent de loin, ceux qui ont vu la guerre, ceux qui pleurent. Ceux-là, il me semble qu'ils sont arrivés au bout du chemin. Puis je vois ce père avec son fils de 3 mois environ dans ses bras. Le soleil se couche, la légendaire brise de Jérusalem caresse les péotes des chassidim. Et ce garçon de 3 mois, aveuglé par la lumière, semble ne pas comprendre les larmes de son père. Ce dernier grommelle quelques mots dans une langue lointaine, et j'ai les larmes aux yeux. Pas le temps de les sécher qu'un ami m'interpelle. Un jour de plus à Jérusalem. Ah, tu nous as donné envie d'aller au Kotel là. Est-ce qu'il y a un lien entre toutes les histoires qui ont été publiées? וואו, שאלה ממש מעניינת, וגם זה חלק מהסגנון של הפנזין, כי קראתי את כל הטקסטים עם העזרה של אנשים שיודעים את השפות, והבנתי שבכל הטקסטים יש ניגודים, מתח. בתוך הטקסטים כשאתה קורא, אתה יכול לבדוק ולקרוא שם שיש את כל המתחים ואת הניגודים ואת המפגשים שאנחנו רואים בירושלים. בגלל זה כשערכתי את הטקסט, את הפנזין, החלטתי לעשות את זה לפי פרקים, ובכל פרק אנחנו רואים מפגש במתח אחד. יש מפגש קשור למשל לסחר בנקבה, יש משהו קשור לשפה, יש משהו קשור לשמיים בארץ, שזה משהו יותר קשור לדברים רוחניים. אז אם אתה קורא את הפנזין, אתה יכול לבדוק שכל השמות של הפרקים הם קשורים לדברים שנפגשים, בדברים שלא כל כך נפגשים. Ça veut dire quoi, Ariel? Ça veut dire que Jérusalem, c'est une ville de tension? C'est pas une ville de tension, c'est une ville tellement variée que ça crée j'ai le mot en hébreu, mais des nigoudim, des écarts qu'on ne peut pas retrouver dans d'autres villes. Donc ça donne des choses assez intéressantes, je pense. Et c'était assez astucieux de faire une fanzine ici et pas dans une autre ville. יש שיעור השקה ביום רביעי, מה יקרה באירוע הזה? ביום רביעי 21 בפברואר בשעה 7 בתמול שלשום. אנחנו עושים את אירוע השקת הפנזין, החלטנו לעשות ביום רביעי כי זה יום שפת האם הבינלאומי, וזה פרויקט ממש קשור לשפה, אז היום המתאים כדי לעשות את זה. כמה מהעולים יקראו את הטקסטים שלהם, שזה מאוד מעניין, כי לפעמים אנחנו שואלים איך לעשות אירועים רב-לשוניים, ואני חושב שזה יקרה, כי יהיו הרבה עולים בכל השפות שיקראו את הטקסטים שלהם, ובסוף יש הופעה מוזיקלית של זמרת ירושלמית, השם שלה היא עדי אוריון, אז כולם מוזמנים. Ça sera possible de se procurer ce magazine par la suite? המגזין זה בחינם, אנחנו ניתן את זה ביום רביעי. בתמול שלשום, ואם לא, אתם יכולים לכתוב ברשתות שלנו, קונקט ג'רוזלם, או בפייסבוק או באינסטגרם, כדי לקבל את זה. Arik Chayemovitch et Ariel Kosolov, merci beaucoup d'avoir été avec nous. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, אוליביה.